פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו, פרשת שלח שנת תשע"ה, עוסקת הפרשה בכמה וכמה נושאים. בתחילת הפרשה עוסקת התורה בעניין המרגלים, לאחר מכן פרשת הנסחים והפרשת חלה, ענייני עבודה זרה, פרשת המקושש, ובסיום הפרשה מצווה ציצית. ידוע לכולם שחז"ל על פרשת השבוע, בכל קטע בפרשה שואלים חז"ל למה נשמחה. למה נשמחה פרשת שילוח המרגלים לחטא לשון הרע של מרים? אומרים חז"ל, לפי שראו מה קרה למרים ולא לקחו מוסר, אז נשמחה הפרשה הזאת לפרשה של שילוח המרגלים. למה נשמחה פרשת נסחים לפרשת המרגלים? מה הקשר ביניהם? אומרים חז"ל, בשעה שחזרו המרגלים עסק משה רבינו בענייני נסחים והפרשת חלה. אז משה רבינו היה עסוק באמצע הציווי על הפרשת חלה ועניין הנסחים, מצוות הנוהגות בארץ ישראל, והיות ועסקו בנושא הזה, לכן זה נשמח, כי המרגלים חזרו, בדיוק היו באמצע הנושא הזה. למה נשמחה פרשת עבודה זרה להפרשת חלה? אומרים חז"ל, בגלל שכל אדם המפריש חלה כאילו כופר בעבודה זרה. אז לכן נשמחה הפרשת חלה לענייני עבודה זרה. ולמה נשמחה, אומרים חז"ל, פרשת מקושש לעבודה זרה? ולמה נשמחה פרשת ציצית למקושש? אומרים חז"ל, רש"י מביא חלק מהדברים, אומרים חז"ל שכל אדם שכופר בעבודה זרה כאילו קיים את כל התורה כולה, וכל מי ששומר את השבת כאילו קיים את כל התורה כולה, וכל מי שמקיים מצוות ציצית כאילו קיים את כל התורה כולה. אז חז"ל בכל קטע וקטע בפרשה שואלים למה נשמחה. אם אתה רואה שישנם סמיכויות של כל החלקים כולם, פירוש הדבר שזו שרשרת אחת, זה נושא אחד שאחד קשור בשני, מתחילים במרגלים ומסיימים בפרשת ציצית. בתווך ישנם עוד כמה חוליות בשרשרת, אבל עיקר השרשרת עוסקת בזה. ישנם עוד כמה תירוצים למה נשמחה פרשת נסחים לפרשת מרגלים. אומרים המפרשים, משום שהמרגלים חזרו עם אשכול ענבים, ומהאשכול ענבים הזה, כתוב בחז"ל, היה לעם ישראל יין במשך כל 40 שנה במדבר, לכן נשמחה פרשת נסחים לפרשת מרגלים. אחרי שהם חזרו עם אשכול ענבים, אז היה אפשר לצוות אותם על נסחים, כי היה להם יין. כך מופיע בספר טעם הדקרא. אני רוצה לעמוד היום על נקודה אחת בסייעתא דשמיא, שנמשיך בה בלי נדר, בעזר השם יתברך, גם בשבוע הבא, משום שהציצית יש לה שתי חלקים, יש לה חלק הלבן שבו ויש את חלק התכלת שבו. חלק הלבן שבו קשור לפרשת השבוע, חלק התכלת שבו קשור לפרשת שבוע הבא. ולמה? משום שחז"ל, אם אתה שואל למה נשמחה פרשת ציצית לקורח, לומר לך שאחר שקורח שמע את הציווי של התכלת, יצא קורח לחלוק על משה רבינו. ידוע לכולם, אמר לכל האנשים ללבוש בגדים של תכלת, ובא למרוד במשה רבינו. אז אם ככה, נשמחה פרשת קורח לעניין הציצית, בגלל שקורח יצא לחלוק על משה רבינו בעקבות מצוות התכלת. לפני שנתחיל,
כל אחד שקורא את הפרשה של המרגלים שואל את עצמו שאלה, והיא מתבקשת. התורה מעידה על המרגלים שהם היו אנשים חשובים. כך מעידה התורה, כולם אנשים ראשי בני ישראל אמה, אומרה שכל אנשים שבמקרא לשון חשיבות. אז הם היו חשובים. רש"י כותב, בשעה, זה לא רש"י, זה חז"ל במדרש, שכל שם ושם שהעלה משה רבינו, משה שאל את הקדוש ברוך הוא, זה ראוי להיות מרגל? התשובה היא כן. זאת אומרת, האנשים נבחרו אחד אחד מעם ישראל, והקדוש ברוך הוא נשאל על כל אחד מהם, והתשובה הייתה חיובית. אם אלה הדברים, רבותיי, כל אחד תוהה מה מונח כאן, איך נפלו המרגלים והגיעו להוציא דיבה על ארץ ישראל, ולא רק זה, הגיעו לכפירה. מה כפירה? אמרו כביכול כלפי מעלה, כי חזק הוא ממנו, אומרים חז"ל בגמרא במסכת סוטה, אמרו המרגלים, אפילו בעל הבית אינו יכול להוציא כליו משם. כביכול אפילו הקדוש ברוך הוא לא יכול כנגדם. דברים שהם לא מובנים, ורבותינו מנסים להסביר למה בדיוק התכוונו המרגלים. איך אנשים כאלה הגיעו עד כדי כפירה? איך אפשר להבין? אז יש תשובה של המסילת ישרים בשם הזוהר, משום שהם ידעו שיבואו לארץ ישראל, הם לא יהיו נשיאים, והיות והם לא יהיו נשיאים, אז הם אמרו, אם ככה, עדיף שנשאר במדבר, אז לכן הם אמרו שלא ניכנס לארץ ישראל, והמסילת ישרים מדבר על העניין הזה של כבוד, עד כמה העניין של כבוד כל כך נורא. אני הייתי רוצה היום בסייעתא דשמיא ללכת לכיוון אחר, חדש, בהבנת עניין חטא המרגלים, על פי משנת החסידות בסייעתא דשמיא, מהספר שנקרא באר משה של האדמו"ר מאוז'רוב, שמביא את הדברים שלו בשם האדמו"ר מלובלין, אבל עד שנגיע להסבר שלו, נצטרך לעבור כמה וכמה מחוזות עד שנסגור את הפינות בסייעתא דשמיא. כדי להקדים הקדמה, אנחנו נמצאים בשבת מברכין חודש תמוז, שנת תשע"ה, הבא עלינו לטובה, והשיעור הבא יהיה כבר אחרי א' בתמוז. השיעור הבא, כשנאמר אותו בעזרת השם בשבוע הבא, יהיה כבר בליל ב' דחודש תמוז. למה אני מביא את כל ההקדמה הזאת? אני רוצה לבאר קטע שמופיע בספרי הקבלה. לא שאני יודע להסביר לכם מה זה, אבל לפחות אני יודע לקרוא. חודש תמוז הבא עלינו לטובה הוא החודש שמתחילתו ועד סופו נמצא בשליטת הסיטרא אחרא. מהתחלה ועד הסוף. חודש אב הבא אחריו בחצי החודש מתהפך. כי ט"ו באב לא היו ימים טובים לישראל, כ-15 באב הוא כיום הכיפורים. חודש תמוז כל כולו בשליטת הסיטרא אחרא. אני לא יודע אם הציבור מודע לזה, אבל השם תמוז הוא שם של עבודה זרה, והשם של החודש הזה נקרא על שם עבודה זרה. אנחנו כולנו משתמשים בשם הזה ואומרים זמני תשובה ממשמשים ובאים, אבל השם הזה תמוז הוא שם של עבודה זרה. עם השליטה של הסיטרא אחרא בחודש הזה, אז החודש הזה, אם אפשר להתבטא כך, יש בו מסוגלות יותר ליפול בעבודות של כפירה, בעוונות של כפירה בקדוש ברוך הוא. בואו נקרא את הפסוק. הפסוק מופיע בספר יחזקאל בפרק ח' פסוק י"ד. אומר יחזקאל הנביא, תקופת בית ראשון, ויבא אותי אל פתח שער בית השם אשר אל הצפונה, והנה שם הנשים יושבות מבכות את התמוז. הם ישבו וכוננו על עבודה זרה שנקרא תמוז. אומר רש"י,
דמות אחת שמחממים אותו מבפנים, והיו עיניו של עופרת והם ניתוחים מרוב ההסק. היה שם חום עצום, והפסז הזה שקראו לו תמוז, העיניים שלו היו עשויים מעופרת, ובשעה שהיו מחממים אותו, היו מטפטפים לו חתיכות של עופרת מהעיניים. זה היה נמס, ונראה כאילו הוא בוכה. מי שהסתכל מרחוק אמר, וואו, יוצאים לו דמעות. והנשים שהיו יושבות ומבכות את התמוז, אומרים, אתם רואים למה הוא בוכה? כי הוא רוצה תקרובת. לא מביאים לו קורבנות. בקיצור, זה היה העבודה שלך, עבודה זרה שנקראת תמוז. אלה דברי רש"י הקדוש. הם לא היו עוברים? לא עוברים, מה? זה פסל. טוב, אני מקריא קטע ברד"ק, רבי דוד קמחי. יש מפרשים כי מבכות הוא כינוי מסמכות את התמוז. בירח תמוז היו עושים חג לעבודה זרה, והיו אנשים באות לסמכו. ויש מפרשים שהיו עושים בתחבולות שיבואו המים לעיני העבודה זרה, הנקרא תמוז, והיה בוכה, והיה שואל שיעבדוהו, בערך מה שרש"י מביא, רק שמביא את זה עם העופרת, הוא מביא את זה עם מים. המערי קרא גם כותב, היו שמים אותו מול השמש, יוצא מנו זהה, והיה יוזל עוד מעות, היו אומרים שהוא בוכה. כותב כאן הרד"ק, אני מקריא, והרב החכם, הגדול רבי משה בן מימון, זיכרונו לברכה, כתב כי נמצא כתוב בספר מספרי העבודות הקדמוניים, כי היה איש מנביאי עקום ושמו תמוז. היה אחד נביא של עבודה זרה וקראו לו תמוז, וקרא למלך אחד וציווהו לעבוד לשבע כוכבי הלכת ולשנים עשר מזלות, והמיתו המלך ההוא במיטה משונה. ובליל מותו התקבצו כל הצלמים מקצוות הארץ אל היכל בבל לצלם הזהב שהוא צלם השמש, והיה זה הצלם תלוי בין שמיים וארץ, ונפל לתוך ההיכל וכל הצלמים סביבו, והיה מספר להם מה שהראה לתמוז הנביא, והצלמים כולם בוכים וסופדים כל הלילה. וכאשר היה בבוקר, עופפו כל הצדמים להיכליהם בקצות הארץ, וזה היה להם לחוק עולם. ביום הראשון של חודש תמוז, בכל שנה, הספידוהו ובכו על התמוז. א', ב' דראש חודש, א' תמוז, היו עושים הספד על עבודה זרה שנקרא תמוז, או על נביא שקר אחד שקראו לו תמוז. רבותיי, זה החודש הזה הבא עלינו לטובה. אם אמרנו שהחודש הזה שולט בו הסיטרא אחרא, נוכל להבין קטע בדברי רבי שמשון מאוסטרפולה. רבי שמשון מאוסטרפולה כותב שהזהיר משה רבינו את המרגלים, אתם הולכים עכשיו מהמדבר לארץ ישראל. היום הראשון שאתם הולכים בו הוא יום מצוין. למה? כי יום היציאה שלהם היה בחפתת בחודש סיוון. יציאה בחודש סיוון, יום שלישי הבא הוא יום יציאת המרגלים, חודש מצוין, יום מצוין. משם ואילך אתם נכנסים לשליטת הסתרא אחרא. 30 יום מתוך הימים האלה, או אתם בשליטה מלאה של הסמך מם, הוא תמוז. אמרנו, תמוז זה שם של עבודה זרה. והסתרא אחרא שולט בו מלואו. לא רק בזה, גם בחודש אב. בחודש אב הוא שולט בו בחציו.
אמר להם משה רבנו, תיזהרו שלא תיפלו במלכודת של היצר הרע. איפה זה נמצא? אומר להם משה רבנו, והתחזקתם ולקחתם מפרי הארץ. תדעו לכם, כדי להיכנס עכשיו לארץ ישראל צריכים להיות מאוד חזקים. למה? כי הימים ימי ביקורי ענבים. ביקורי ענבים פירוש הדבר, צריכים לקחת את האותיות לפני המילה ענבים, והימים שמבקרים את המילה ענבים, מה לפני המילה ענבים? לפני העין בא סמך, לפני הנון בא מם, לפני הבית בא א', ולפני המם בא למד. איזה שם יוצא לך מתוך זה? סמך מם א' למד. אומר להם משה רבינו, תדעו לכם, אתם נכנסים עכשיו לתקופה ששולט בו הסטרא אחרא במלוא הכוחות שלו. ממילא תיזהרו שלא תיפלו. והתחזקתם, תהיו חזקים ולקחתם מפרי הארץ. למה אני אומר לכם להיות חזקים? כי הימים ימי ביקורי ענבים. הימים הללו הם הימים שבשליטת הסמך מם א' למד במלואו. טוב, עד כאן דבריו של רבי שמשון מאוסטרפולה. מה? תראו משיח? אמן, כן ירצון. בכל אופן, אלה הדברים שאומר רבי שמשון מאוסטרפולה. ישנו ספר נפלא שנקרא בני יששכר. לבני יששכר יש ספר שמחולק לחודשים. במאמרים שלו בתחילת חודש תמוז כותב הבני יששכר. אני רוצה להקריא קטע מתוך דבריו שהוא מעתיק שני משניות בספר יצירה. המליך את האות חטא בראייה וקשר לו כתר וצרפן זה בזה וצר בהם סרטן בעולם ותמוז בשנה ויד ימין בנפש זכר ונקבה. לא שאנחנו מבינים מה כתוב כאן, אבל דברים שאנחנו כן מבינים. חודש תמוז הוא המזל שלו סרטן, האות שבו נברא החודש הזה הוא האות חטא, והאיבר בגוף הוא העיניים. זה מה שכתוב כאן. המשנה הבאה, המליך את האות תת בשמיעה, וקשר לו כתר, וצרפן זה בזה, וצר בהם אריה בעולם ואב בשנה, וקוליה שמאלית בנפש זכר ונקבה. לא צריך להסביר את דברים פשוטים. אבל מה שניקח, מה שאנחנו כן צריכים לצאת משם, חודש אב, האות שלו היא האות תת, הוא כנגד איבר בגוף שנקרא שמיעה, והמזל שלו הוא אריה. עד כאן ספר יצירה במה שאנחנו יכולים להבין. אומר הספר בני יששכר, חודש תמוז האות שלו היא חטא, וחודש אב האות שלו היא תת. אם אתה לוקח את שני החודשים האלה ביחד ומצרף אותם, יש לך את המילה חטא. חטא. אתה לא צריך א' כדי שיהיה לך חטא. חטא אפשר לקרוא בחטא ותת זה חטא. מאיפה אנחנו יודעים? שתי מקומות. האחד בשעה שיעקב רצה לברך את הילדים שלו. הוא ראה שנעלמה ממנו רוח הקודש, כי הוא רצה להגיד להם מתי יהיה הקץ. אז הוא אמר, אין להם קץ. הוא אמר, אין להם אותיות קוף וצדיק, אין להם בשמות שלהם. אבל אולי יש להם חטא וטט, אמרו גם חטא וטט אין להם השמות. אין להם חטא, גם אין להם קץ. יוצא שחטא לא צריכים לכתוב עם א'. ראיה נוספת יש לנו, כי אסור לאכול אגוז בראש השנה. אומר המשנה ברורה, למה? כי אגוז בגימטריה חטא, אבל זה לא מסתדר. כי חטא עם א' זה 18, ואגוז זה 17. אז איך זה מסתדר? סימן שזה חטא וטט בלי א'. אז ממילא, למדנו שחטא זה חטא וטט. אומר אבני סוסחור, החודשים האלה תמוז ואב אלה חודשים המסוגלים ביותר לאבונות. אלה הדברים שכותב הספר בני יששכר. אומר הספר בני יששכר, בוא ונראה דבר פשוט. חודש אב הוא כנגד השמיעה, חודש תמוז הוא כנגד הראייה. רבותיי, אומר אבני יששכר, 12 חודשים בשנה כנגד 12 שבטים,
איך החלוקה? לפי סדר המסעות במדבר. השלושת החודשים הראשונים, ניסן, אייר, סיוון, הם כנגד יהודה, יששכר, זבולון. שלושת החודשים ברבעון השני, זה חודשים תמוז, אב, אלול, כנגד ראובן, שמעון וגד. אומר הבני יששכר, חודש תמוז הוא כנגד ראובן. ומה כתוב בספר יצירה? שהחודש הזה הוא כנגד הראייה, אז זה ראובן. החודש הבא אחריו הוא חודש אב, הוא כנגד השמי, הוא כנגד איזה שבט? שמעון. אז ממילא הכל מורכב אחד לשני, ויש לך כאן ראובן ושמעון. אומר הבני יששכר, ולא תמצא שבטים, נשיאי שבטים שנפלו בעבירות מלבד שניים. ראובן, אליצור בן שדאור, הצטרף למחלוקת של קורח בפרשת שבוע הבא, ולחטא השיטים, ראש החוטאים, היה זמרי בן סלו, נשיא בית אב ושימוני. אומר הבני יששכר, כי תמוז הוא כנגד ראובן, אז הוא נפל כי הוא חטא, ושמעון, גם הוא נפל כי הוא עניין של תת של החטא. עד שני השבטים שנמצאים באותיות חטא ותת נפלו. אחד נפל בכפירה, והשני נפל בזנות. ממילא שניהם נפלו, למה בכפירה? כי אלה של קורח ועדתו, מה אמרו? שמשה רבינו, בדי, הכל הוא ממציא. אתה ממציא דברים, אין תורה מן השמיים, והגיעו לכפירה בעיקר. אם זה קרה בחודש ששייך למי? לראובן. ראובן, זה החודש שלו, החודש שלו תמוז. הוא נקרא חודש תמוז על שם מה? על שם עבודה זרה. יוצא שעבודה זרה מסוגלת יותר בימים האלה של חודש תמוז. חטא העגל מתי קרה? ב-17 בחודש תמוז. יוצא שחודש תמוז, אם החודש הזה נקרא על שם עבודה זרה, כמו שהבאנו, מבכות את התמוז, לכן החודש הזה היה בו נפילות בעניינים שקשורים לכפירה. הרמב"ן בפרשת האזינו שואל שאלה, שואל הרמב"ן, למה כתוב בפרשת האזינו ויער השם וינעץ מכעס בניו ובנותיו? שואל הרמב"ן, תמיד בתורה שכתוב בניו הכוונה גם לבנותיו, למה התורה צריכה לכתוב גם בניו וגם בנותיו? כותב הרמב"ן, משום שמצאנו בכמה וכמה מקומות בתנ"ך שנשים היו משכנעות אנשים לעבוד עבודה זרה. הוא מביא לזה כמה וכמה מקורות. בין המקורות שהוא מביא זה את העניין הזה שבספר יחזקאל, שהיו מבכות את התמוז ואומרים לאנשים, תראו הוא בוכה, הוא רוצה תקרובת. יוצא שהחודש הזה הוא חודש המסוגל לעבודה זרה, ולכן חטא העגל הרע בו, ולכן הסיבה שאליצור בן שדאור הצטרף לעדת קורח, ואם הוא הסתרף לעדת קורח, הוא נפל בכפירה בקדוש ברוך הוא. רבותיי, אם אלה הדברים, אולי אפשר להבין כיצד המרגלים שהלכו בחודשים שנמצאים תחת שליטת הסתרא אחרא במלוא התגלמותו, יוצאים אמנם יום אחד היו בשליטה של חודש סיוון, שבאותה שעה כשרים היו, אבל כשאתה מדבר איתי על חודש תמוז ואב, חודש תמוז ואב עד חציו בשליטת הסתרא אחרא. אמר להם משה רבינו, והתחזקתם ולקחתם מפרי הארץ. למה? כי הימים ימי ביקורי ענבים. הימים האלה הם ימים שהשליטה שלהם היא שליטת הסמחמם. אם המרגלים הולכים 39 ימים מתוך 40 יום, נכנסים לשליטת הסמחמם, ומתוכם 3/4 מהימים נמצאים בחודש תמוז שהוא חודש של עבודה זרה, לא פלא שמגיעים לומר אפילו בעל הבית לא יכול להוציא כליו משם, כי חזק הוא ממנו, מגיעים לכפירה. איך אנשים כאלה גדולים נופלים? החודש הזה הוא בשליטת הסתרא אחרא עם כל כוחותיו, ולכן משה רבינו מזהיר אותם. רבותיי, בא הארי הקדוש ואומר
ששני החודשים האלה נקראים בשם חודשי העיניים. זה השם שלהם. אף על פי שהבני סוסחור מביא לנו ספר יצירה, שם כתוב שתמוז מכוון כנגד העיניים, אומר הבני סוסחור, וקוסה וערי, תמוז ואב נקראים בשם חודשי העיניים. תמוז עין ימין, ואב עין שמאל. כך הוא כותב. אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, נוכל להבין. גם חטא העגל וגם המרגלים, שניהם היו בעיניים. רמז למה? אני עוד לא גמרתי. אני אגמור, יש שאלות אחרי זה, אין בעיות. התחנה הבאה, שני החטאים האלה בעיניים. ידוע לכולם ממה מתחיל חטא העגל, ההתחלה שלו. וירא העם כי בושש משה לרדת מן ההר. העיניים. אבל לא רק העיניים. ידוע לכולם מה פתאום עם ישראל הלך שבי אחרי זה שמשה רבינו לא בא. אומר רש"י במקום, מה קרה? הראה להם השטן את מה? מיטתו של משה רבינו פורחת באוויר. אז מה הם ראו? פוטו מורגנה. לא היה ולא נברא. אז איפה הם הלכו? הלכו אחרי התעתועים של היצר הרע. במה היצר הרע עובד? בעיניים. שם העבודה שלו. התחיל במה? התחיל וירם כי בושש משה. והתרגיל הבא שלו, להראות להם מראה של מיטה פורחת באוויר. משה רבינו אמר, רבותיי, אל תעזבו לרגע אחד. אל תעזבו לרגע, יש שאלות, יש אהרון וחור, מי בעל דברים ייגש עליהם. מתי זה קרה? זה קרה בחודש תמוז, ששליטתו של הסמ"ם במלואו, במלוא תוקפו, והשליטה הזאת, אמרנו חודש תמוז, זה שם של אבוי דזורת. רבותיי, חטא המרגלים, במה הולך? חוזרים המרגלים, מה הם אומרים? וגם ילידי ענק ראינו שם, וכל העם אשר ראינו בתוכה אנשי מידות, ושם ראינו את הנפילים, בני ענק מן הנפילים. יוצא שמה הם חטאו? הכל הם רואים בעיניים. אומרת הגמרא במסכת סנהדרין קוף דלת. מגילת איכה, יש בה חמישה פרקים. הפרק הראשון מקונן הנביא ירמיהו על חורבן הבית, בסדר א' ב' כסדרו. א' ב' ג' ד' עד הסוף, עד האותף. מגיעים לפרק ב' ג' ד', משנה הנביא ירמיהו. וכשהוא מגיע אחרי האות סמך, צריך לבוא האות עין, לא מופיע במגילת איכה עין, מופיע קודם פי, ואחרי זה עין, ואחרי זה צדיק. ככה זה חוזר על עצמו בשלושה פרקים, ב', ג' וד'. בפרק ג', מכל פסוק יש שלושה פסוקים, אז שם יש שלושה פסוקים של פי, אחרי זה שלושה פסוקים של עין, ואחרי זה עוברים שלושה פסוקים של צדיק. הפרק האחרון, פרק ה', הוא בכלל לא כסדרו, הוא לא לפי אלפבית. אומרת הגמרא, למה כתב את זה הנביא ירמיהו בסדר הזה? לומר לך, אומרת הגמרא, שהמרגלים, שבגלל זה נחרב בית המקדש, ועל זה אנחנו מקוננים בליל תשעה באב, למה? אמר הקדוש ברוך הוא, אתם בכיתם בכייה של חינם, אני אקבע לכם בכייה של דורות, אתה יודע ממה נובע החטא הזה? כי המרגלים הקדימו פה לעין. פירוש הדבר שאמרו בפיהם מה שלא ראו בעיניהם. מה זאת אומרת אמרו בפיהם מה שלא? אז הם שקרנים. שקרנים, אף אחד לא מעמיד אותם בשקרים. לא מצאתי שמישהו אומר עליהם שהם שקרנים. אלא מה? כשאתה אומר שאתה רואה דמותו של משה רבינו פורחת באוויר, היא פורחת באוויר? מה? עד יש דברים שאתה רואה ואתה לא מבין מה אתה רואה. יש דברים כאלה. אם בא אוטובוס, אתה לא רואה את זה מספר 63 או 36. אתה עושה ככה עם המשקפיים, ככה עם המשקפיים, ככה, סוגר עין אחת, פותח את השנייה. לא רואה. אז מה אתה עושה? סליחה, אתה יכול להגיד לי איזה אוטובוס בא? למה אתה שואל? כי אתה לא רואה, אבל אני רואה אוטובוס. אבל אני לא רואה את המספר ברור. אני צריך להחליף את המשקפיים, אז מה אתה עושה? אתה
אתה שואל את זה של יד חמר, סליחה, איזה אוטובוס זה? מה שבטוח, בטוח. משה רבינו אומר להם, רבותיי, אני חוזר בחודש תמוז, השטן מסוגל להטעות אתכם בדברים שאתם לא תבינו מה אתם רואים, כי אתם נכנסים לסתרא אחרא בכבודו ובעצמו. אם יש לכם שאלות, כי אתם לא רואים ברור, יש שניים שהראייה שלהם בסדר. מי זה? אהרון וחור. מי בעל דברים, ייגש עליהם. יש לכם שאלות, הם האנשים. ראינו מיטתו, ראית אוטובוס בא, אתה לא מבין מה אתה רואה. תשאל מישהו שרואה דברים שאתה לא רואה. למה? כי הירידה הייתה בחודש תמוז. בחודש תמוז, מבכות את התמוז, זה סתרא אחרא. טוב, עד כאן ההקדמה. רבותיי, מביא הספר בני יששכר, שאומנם כתוב בספר יצירה שחודש אב הוא כנגד השמיעה, אני אומר, אומר הארי הקדוש, ששני החודשים נקראים חודשי העיניים. שני החודשים. חודש תמוז הוא כנגד עין ימין, וחודש אב הוא כנגד עין שמאל. ככה הוא אומר. מה הוא בא לומר? הוא בא לומר דבר אחד, שהסתרא אחרא, עיקר האחיזה שלו הוא בעיניים של הבן אדם. שם הוא תופס את האנשים והם הופכים להיות יחידה שלו. זהו, זה הכוח של הסתרא אחרא. מאיפה אנחנו יודעים את זה? זו גמרא במסכת עבודה זרה בדף כ' עמוד ב'. אמרו עליו על מלאך המוות, שכולו מלא עיניים, ובשעת פטירתו של אדם עומד למעלה מראשותיו וחרבו שלופה בידו וטיפה של מרה תלויה בו. כיוון שחולה רואה אותו, מזדעזע, הוא פותח פיו וזורקה לתוך פיו, וממנה מת, וממנה מסריח, וממנה מוריקות פניו. גמרא, מסכת עבודה זרה, עכשיו הבנו משהו מהעיניים. העבודה זה העניין של היצרורי, עובד עם העיניים. החסם סופר מביא מה שהוא שמע ממורו ורבו רב נתן אדלר. למה הוא מלא עיניים ולא מלא אוזניים? מאיפה הוא מגיע מלא עיניים? אמר לו רב נוסן אדלר, זה לא שיש לו מלא עיניים. כשהוא בא להוציא את נשמתו של אדם, הוא מביא לו אלבום. ובאלבום הזה הוא מראה לו איך הוא תפס אותו בעיניים, יש את כל התמונות, איך היצר הרע תפס אותו בעיניים שלו. כשהבן אדם אומר, וואו! מהפחד של התמונות שהוא מראה, מה רואים, איך הוא תפס אותך בעיניים, אתה עושה וואו! מהפחד, אז הוא זורק בתוך את הטיפה והורג אותך. זה פירוש הדבר מלא עיניים מהמראות האסורות שבני אדם ראו במהלך שנות חייהם. אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, נבין פסוק שמופיע בתחילת ספר איוב. בשעה שמגיע ראש השנה, והזוהר כותב שכל מקום שכתוב ויהי היום, למה הכוונה? לראש השנה. ויהי היום, דאו ראש השנה. ויהי היום ויבואו בני האלוקים להתייצב על השם, ויבוא גם השטן בתוכם. ויאמר השם אל השטן, מאין תבוא? ויאמר, משוט בארץ ומהתהלך בה. אומרים המפרשים, מה הוא שואל אותו מאין תבוא? מה הקדוש ברוך הוא לא יודע איפה הוא הלך? מה שואל אותו מאין תבוא? שואל הקדוש ברוך הוא את השטן, תגיד, מאיפה אתה שואף כאלה כוחות לבוא לקטרג על הילדים שלי בראש השנה? מה הוא אומר לו? משוט בארץ ומהתהלך בה. נו, מגיע הקיץ, הוא אומר, הם עושים הרבה טיולים, מתהלכים בארץ, עושים סובו ציון והכפואה, שם אני תופס אותם. מזה יש לי חבילות שאני יכול להביא אותם בחודש אלול, יש לי מה לבוא אליך בראש השנה. יוצא שעיקר תפיסתו של הסתרא אחרא, הוא נמצא בעיניים של הבן אדם. טוב, רבותיי, אנחנו נמצאים בימים האלה. ואומר לנו כבר משה רבינו, והתחזקתם, כדי לעבור את התקופה הזאת צריכים להיות אנשים חזקים מאוד. אבל לנו יש פלוס,
שלא היה למרגלים. לנו ניתנה מצווה ציצית של המרגלים לא היה. אומרת התורה, ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. נתן לנו הקדוש ברוך הוא את מצווה ציצית כדי לעזור לנו, שמצאות מצווה ציצית נוכל להתגבר על מרות אסורות. וראיתם אותו וזכרתם את כל מצוות השם. על ידי הציצית תוכל להתחזק במצווה הזאת. אלה הדברים שאומרים לנו רבותינו בביור הפרשה של המרגלים. אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, נוכל להתחיל לבאר את הדברים. ידוע לכולם שפרשת המקושש, חז"ל מביאים לנו בגמרא במסכת בבא בתרא קוף יוטט, שהמקושש לשם שמיים מתכוון. למה לשם שמיים מתכוון? כי המקושש שמע שעם ישראל אומרים שלא חייבים לשמור מצוות במדבר אחרי שנגזר עליהם להישמות במדבר. לא חייבים יותר לשמור מצוות. אמר המקושש, אני אחלל שבת, ואז יוציא אותי להורג, ואז יראו כולם שיש איסור לחלל שבת, יהרגו אותי, ואני אקדש שם שמיים על ידי זה. חז"ל אומרים, מקושש לשם שמיים מתכוון. מי היה המקושש? הגמרא במסכת שבת, דף צדיק וו עמוד ב', אמר רבי עקיבא, צלוף חד, אמר לו רבי יהודה בן בטרה, אתה עתיד ליתן את הדין על כך. התורה הסתירה אותו, בשביל מה אתה מגלה אותו? צלוף חד היה. טוב, כך אומרת הגמרא. אני לא רוצה להיכנס, מה פתאום עם ישראל חשבו שמותר להחלל, לא צריכים קיים מצוות. מאיפה זה בא להם כל המחשבה הזאת? יש על זה סוגיות להסביר את הדברים. למה רבי עקיבא גילה את השם? ולמה רבי יהודה בן תרא אמר לו, אתה תשלם על זה מחיר? רבי עקיבא לא יודע שיש עניין לפרסם אותו, אז למה הוא פרסם? הכל דברים שצריך לעמוד בסוגיית מקושש, נדבר על זה. היום השיעור שלנו על ציצית, לא על מקושש. אבל בעזרת השם, בוא נדבר על ציצית. מיד לאחר שנעשה המקושש, נאמר בתנא דבי אליהו רבה פרק כ"ד, מופיע בילקוט שמעוני, אומר הקדוש ברוך הוא למוישה, משה, למה זה חטא? תסביר לי, מה פתאום המקושש חטא? אמר לו משה, אינני יודע. לא יודע. אבל, אומר משה רבינו, אני חושב אולי, אני לא יודע מוכיל, אני חושב אולי, מה יש לו? אני מקריא. אמר לפניו, ריבונו של עולם, איני יודע. אמר לו, יום חול, תפילין בראשו ותפילין בזרועו, ורואה וחוזר במעשיו. בכל ימות השבוע יש לו תפילין. תפילין מה עושים לאדם? יראת שמיים, כך אומרת הגמרא. גוי שרואה את התפילין, מה כתוב בפסוק? וראו כל עמי הארץ כי שם השם נקרא עליך, ויראו ממכה. יהודי, אומרת הגמרא במסכת ברכות דף למד, שאחד האמוראים ראה אמורא אחר שהוא יותר מדי בדח טובה, הוא אמר לו, מה, אתה לא יודע שאסור ככה להתבדח? אמר לו, אין לך מה לדאוג. ענה, תפילין מנחנה, אני מניח תפילין, ואימס קויני אולי, אני פחד מהקדוש ברוך הוא. יוצא שתפילין מביא נראה. אמר משה רבינו, בשבת אין תפילין. אין תפילין, אין לו עירה. אולי בגלל זה הוא חילל שבת. אמר לו הקדוש ברוך הוא, ככה, אני נותן להם יד מצווה, שתביא להם את העירה שיש בתפילין. מה המצווה? ציצית. מיד נאמר בתורה אחרי פרשת מקושש, דבר בני ישראל, ואמרת להם ועשו להם ציצית. יופי. יהיה להם ציצית, יזכרו את השבת, לא יחללו. בא הגאון מווילנה ושואל שאלה עצומה. בפסוק כתוב וראיתם אותו וזכרתם את כל מצוותיי. אז רואים בציצית את כל מצוות השם. אז למה אתה אומר שזוכרים את השבת? אומר רש"י, איפה נמצא כל מצוות השם? אומר רש"י, המילה ציצית בגימטריה 600, צדיק י' צדיק י' ת' ביחד זה 600, ואחרי זה תצרף לזה, אומר רש"י, תצרף לזה 8 חוטים זה 608, ו5 קשרים זה 613. אז אם ככה יש לך 613, אז מה אתה אומר לי? שתזכור את השבת, כתוב בתורה, למען תזכרו ועשיתם את כל מצוותיי, עד זה זכירה של כל התרי"ג מצוות.
אם אתם רוצים לצרף, יש במקום אחד כתוב, היו לכם לציצית, יש לך למד, למד, אתה מוסיף על זה, זה 620 מצוות, כולל מצוות מדרבנן. נו, אז מה אתה אומר לי דווקא בציצית? אומר הגאון מווילנה, צריכים ללמוד את הפסוק. איפה הפסוק? כתוב למען תזכרו, ועשיתם את כל מצוותיי, ועשיתם את כל מצוותיי, ולפני זה כתוב, והיה לכם לציצית, וראיתם אותו וזכרתם את כל מצוות השם. נכון? כל התרי"ג מצוות נמצאות איפה? במילה ציצית, פלוס 8 חוטים, פלוס 5 קשרים. אומר הגאון מווילנה, אבל את החוט המרכזי, מה שנקרא השמש, צריכים לסובב על הפתילות. כמה סיבובים יש שם? כתוב בהלכה, צריך לעשות 7, 8, 11 ו-13. על פי הבן איש חי, זה ראשי תיבות של הוויה 1. כך כותב הבן איש חי. 7 ו-8 ביחד 15, ועוד 11 זה 26, יש לך הוויה, אחרי זה 13, 1, אומר הבן איש חי, ביחד 20, הוויה 1. אומר הגאון מווילנה, מה זה הקשירות האלה? אומר הגאון מווילנה, 7, 8, 11 ו-13, זה בדיוק 39. 7 ועוד 8, 15, עוד 11, 26, עוד 13, 39. 39 מלאכות שבת. וראיתם אותו, תסתכל על הציצית, תסתכל על הקשרים, תבין שהקשרים האלה מכוונים כנגד שמירת שבת. צריך לדעת, הרבה אנשים בכלל לא יודעים שיש בכלל מספרים של 7, 8, 11, 13. לא יודעים. למה? כי רוב האנשים לא עושים ציצית, קונים היום מוכן ברוך השם. יש מוכן, עד יש כאלה שבא כבר מוכן מסין. אז הסינים עושים לך, הם יודעים שיש 7, 8, 11, 13 כנגד הוויה אחד. הם יודעים. בעבר היו נותנים את זה פה בשירות בתי הסוהר לעשות, כדי לתת להם לעשות את זה. ואז גם מוחמד ומוסטפה, כדי שלא יהיה הבדל בין המעמדות, הם גם קשרו את זה ועל להם גודלו עם מדלגבו שיעשה את זה. הכי טוב שאתה עושה את זה לבד. אז אתה קושר 7 ו-8, 11, 13, אתה קושר ואתה יודע מה אתה קושר. לא עשו את זה לא בסין ולא במעשיהו, עשו את זה במקום. שהיהודי יודע מה הוא עשה את זה. ולא המכונה. איזה מכונה? סיני עצמו, צ'או פיקינג בעצמו, לא מכונה. הוא מסובב לבד. אם ככה בסייעתא דשמיא, נוכל להבין שהמצווה הזאת מזכירה לנו את השבת, אומר הגאון מווילנה. וזה מתחלק היטב במצוות השבת, אומר הגאון מווילנה. איפה? אומר הגאון, מלאכת הזריעה 13 מלאכות, מלאכת ההריגה 11 מלאכות, חרושת עצים 8 מלאכות, ושאר מלאכות 7. זה מכוון גם הקשירות 7, 8, 11, 13 כנגד מלאכות שבת. אז ממילא, כשהקדוש ברוך הוא ציווה אותנו לאחר מעשה המקושש, שיתנו לנו ציצית כדי לזכור את מעשה השבת, על ידי על 39 סיבובים של השמש, אז ממילא זה מביא אותך לסחירת מלאכות שבת. בא הספר שנקרא באר מנחם, ואומר דבר נפלא. כתוב בגמרא במסכת סנהדרין דף למד זין עמוד ב', כתוב בתשובת הגאונים שבני ישראל אומרים שירה בשבת והמלאכים לא אומרים שירה לפניהם. איפה זה כתוב? אומר התשובת הגאונים, למלאכים יש 6 כנפיים, כמו שנאמר, בשתיים יחסי פניו, בשתיים יחסי רגליו ובשתיים יעופף. אז יש להם 6 רגליים, 6 כנפיים. כל יום הם מזיזים כנף אחד ושרים בו. מגיע השבת, נגמרים להם הכנפיים, אין להם ממה לשיר. ריבונו של עולם, שרנו כבר בכל 6 כנפיים, אומר הקדוש ברוך הוא, אתם לא צריכים לשיר. בשבת, בערב, למטה, למטה, בני אדם שרים לי. מה אנחנו אומרים? כתר, יתנו לך השם אלוקינו. מלאכים המונה מעלה, עם עמך ישראל כבוצי מטה. הם יגידו ביחד איתנו, אנחנו אומרים, והם אומרים איתנו. מה נאמר בשחרית? בשחרית אומרים נקדישך ונעריצך, כנועם שיח סוד צרפי קודש, המששים לך קדושה, ככתוב, אנחנו נשיר כמו המלאכים. מגיע מוסף, מה אנחנו אומרים?
המלאכים ישירו כמו שאנחנו שרים. שואל הרב זוננפלד, תחליט. בבוקר אמרת שאתה תשיר כמו המלאכים. הגיע למוסף, מה אתה אומר? שהמלאכים ישירו כמו שאתה שר. אז תחליט, כמו מי שרים? אתה כמו המלאכים או המלאכים כמו שאתה? אמר הרב זוננפלד, יש הבדל פשוט. בבוקר, שעוד לא עשית שום דבר, אז הוא אומר, התפלט, אומרים לו שם, שנזכה לקדש אותך כמו המלאכים. הוא אומר, אבל גמרת שחרית, יש קריאת התורה חצי שעה, ואחרי זה הפטרה 5 דקות. אתה אחרי 35 דקות של לימוד תורה. הוא אומר, עכשיו? אתה אומר למלאכים, עכשיו אתם תשירו כמוני. למה? כי אני כבר למדתי חצי שעה. לכן הוא אומר, המלאכים בשבת לא שרים עד שלמטה שרים. הוא אומר, הספר, פניני מנחם, באר מנחם, הוא אומר פשוט מאוד, מה הראיה שמביא תוספות במקום? שנאמר, כתוב בפסוק, מכנף הארץ זמירות שמענו. הזמירות בשבת מגיעות מלמטה, מכנף הארץ היא מגיעות. אומר הספר, באר מנחם, אם ככה נוכל להבין טוב מאוד. אם כל העניין של הציצית בא בגלל החילול שבת של המקושש, אם ככה אנחנו לוקחים את הציצית ואומרים, מכנף הארץ, אנחנו לוקחים את הציצית זמירות שמענו. אז הזמירות שלנו באים מהציצית שנוספה לנו בכלל לחילול שבת, שעשה אותו המקושש. טוב, רבותיי, עד כאן ההקדמה. שימו לב, אנחנו מתחילים לסגור את הפינות. כשאנחנו מחפשים את המקום הראשון שנאמרה בו מצווה ציצית, הוא מופיע בתורה בפרשת שלח. איפה הוא מופיע? בספרי חז"ל. בספרי חז"ל המקום הראשון שמופיע ציצית מופיע בחטא אדם הראשון. לאחר שהאדם הראשון חטא, כתוב בתורה שהקדוש ברוך הוא עשה לאדם ולאשתו כותנות אור וילבישם. מה זה כותנות אור? אומר הזוהר הקדוש, עשה להם תפילין. כותנות אור, זה מתפילין. נדמה לי שגם התרגום אומר לבושין דייקר. אומר התרגום, לבושין דייקר, ידוע לכולם מה שכתוב במגילה ססתר. ליהודים הייתה אורה ושמחה וססון ועיקר. מה זה עיקר? תפילין. אומר הזוהר, אדם ואשתו מה עשו לעצמם? ויתפרו על התאנה, אומר הזוהר, עשו לעצמם ציצית. טוב, איך מתאנה יוצא ציצית? אין לי מושג, אבל זה מה שכתוב בזוהר הקדוש, ונקבל את הדברים כפשוטם. עוד בעזרת השם בלי נדר, נחזור לזה גם בשבוע הבא. איפה המקום הבא בתור שמופיע ציצית? יש מקום? ברוך אתה אדינו אלוהינו מלך העולם שהכל נהיו בדברו. אומרת התורה, ויקח שם ויפת את השמלה. מגיע אדון חם ורואה את אבא שלו שיקור, מה הוא עושה? הוא מסרס אותו. ואחרי זה הולך ומודיע לשני אחד בחוץ, אומר, תשמעו, אבא שוכב ערום. אומרת התורה, ויקח שם ויפת את השמלה, וילכו אבא שימו על שכם שניהם, וילכו אחורנית. ויחסו את ערוות אביהם ופניהם אחורנית, וערוות אביהם לא ראו. אומרים חז"ל שם, מובא ברש"י, ויקח שם ויפת ויקחו, לא נאמר, אלא מה נאמר ויקח? אלא מי לקח? שם יתאמץ במצווה יותר מיפת. לכן זכו בניו לטלית של ציצית. יפת? מה זכו בניו? לקבורה. אומר האוזניים לתורה, שם שעשה את המצווה עם כל החיות, היה חי ויקח שם ויפת, הוא זכה לציצית מחיים, יש לו מצווה שמחיה אותו. מה עשה יפת? יפת נגרר אחרי שם. עומר נגרר? אתה יודע את מי גוררים? מת, גוררים אותו. אז לכן הוא זכה לקבורה אחרי המוות. אז המקום שמופיע ציצית, איפה מופיע? מופיע בנוח. רבותיי, התחנה הבאה. איפה עוד מופיע? איפה התחנה הבאה ציצית? אברהם אבינו. אברהם אבינו, פרשת לך לך, פרשה אחרי זה. לך לך. הוא פוגש את מלך סדום, אומר לו, מלך סדום, תן לי את הנפש והחוץ כך לך,
מרים אברהם אבינו את ידיו למעלה ואומר, הרימותי ידי אל השם כלעליון קונה שמיים וארץ. אם איכות ואצרוך נעל, ולא תאמר אני השארתי את אברהם. אומר, אם אקח מחוט ואצרוך נעל, ולא תאמר אני השארתי. אומרים חז"ל, עומר רובה, גמרא סוטה י"ז, עומר רובה, בשכר שאמר אברהם אבינו, אם איכות ואצרוך נעל, זכו בניו לשתי מצוות. מה זכו? חוט של תכלת ורצועה של תפילין. עד כאן דברי הגמרא. בפרקי במשנת רבי אליעזר כתוב, ולכן יש שמונה חוטים כנגד ברית מילה של אברהם אבינו, שניתן לשמונה ימים, לכן יש שמונה חוטים. אומר המשך חוכמה, יוצא שעל פי הפסוק, מה שאומר רובה, שזכו בניו של אברהם אבינו לחוט של ציצית ולרצועה של תפילין, לכן אנחנו נושפים תפילין וציצית בתפילת שחרית. למה בתפילת שחרית ולא במנחה? הוא אומר, כי תפילת שחרית מי תיקן אותה? אברהם אבינו, לכן מתעטפים בציצית ובתפילין, דווקא בתפילתו של אברהם אבינו, כי זכינו לשני הדברים האלה. רבותיי, אם ככה התחנה הבאה, ציצית, אברהם אבינו. שואל על המקום, בפרשת נויח, שואל הקליוקור, אז בזכות מי זכינו לציצית? בזכות אברהם או בזכות שם מנוח? בזכות מי? בגמרא כתוב שזכינו לטלית של ציצית בזכות שם מנוח. בגמרא כתוב, אמר אברהם מחוט ואצרוך נעל, זכינו לחוט. אז תחליט, אברהם או שם, תחליט בשם מי? שניהם ביחד. שניהם ביחד. איך אפשר לצרף שניהם ביחד? בלי שם, אברהם לא היה אומר את מחוט ואצרוך נעל. לא, אבל איך שניהם ביחד באותו מצווה, איך תחלק אותו? אומר הכלי יקר, פשוט מאוד. החוטים של לבן שייכים למי? לא. שייכים לשם בנוח. אברהם אמר, אם איכות ואצרוך נעל. איזה חוט יש לך? תכלת. אז אם אלה, זאת החלוקה. אומר הקליוקור, יוצא שהחוטים של הלבן, שיש לנו בזכות שם בנוח, זה מה שעשה שם בנוח לחסות את אבא שלו, כדי שלא יראו את העריות. אז מה מגן עלינו מן העריות? הציצית. אומרת הגמרא במסכת מנחות, מעשה באדם אחד שהלך לחתור. הלך לחטוא והגיע לחטא, הוא הגיע כבר לחטא עצמו, פתאום תפחו לו ארבע ציציות על הפנים שלו, וירד מן החטא. אמרה לו, מה? אתה עוזב את החטא? כמה טרחת בשבילו? אמר, זהו, אני עוזב את החטא. הלכה והתגיירה, כמו שהגמרא מביאה. יוצא שהציצית מגינה מן העריות. מאיפה זה בא? זה בא משם בנוח, ממנו זה בא. התחלת, יש לה תפקיד אחר. מה התפקיד של התחלת? אומר הקליוקור, עניין ההסתפקות במועט. אמר אברהם, אני לא רוצה שתגיד, השארתי את אברהם, אני מסתפק במועט, וזה השכר, אומר הקליוקור, שמביא לאדם פרנסה, ומביא לו הסתפקות במועט, זה התחלת שבציצית. רבותיי, אם אלה הדברים, אומר הספר נחלת יהושע, על פי זה תבין את הגמרא, מסכת מנחות, אומר את הגמרא, שאדם צריך להקדים לבן לתחלת. למה להקדים לבן לתחלת? כי הלבן קדם לתחלת. הלבן בא בזכותו של שם, ואילו העניין של התחלת בא בזכותו של אברהם. אז מי קדם לו? שם. טוב, רבותיי, אנחנו רוצים ללכת לעוד שלב אחד. כן, רבנו. לא יודע. מי? רבנו, היית פעם שיקור? אז בשביל זה אתה שואל שאלה כזאת. פעם אחת אני אביא לך יין טוב, אתה תישן, תמיד אפשר להעביר אותך לחוץ לארץ בארגז, לא תרגיש. מה הבעיה? תכף, תכף, ים, אנחנו נעזוב את הים היום. ים זה רק אחרי ראש חודש תמוז, נגיע לים. בוא, קודם כל בוא נגמור את הלבן. על התחלת נדבר שבוע הבא בעזרת השם. רבותיי, איפה מצאנו פעם נוספת ציצית? התחנה לפני יוסף. לפני יוסף. איפה? לפני יהודה. עברנו עד עכשיו יפה, שם ואברהם. נו, מי עוד? רבותיי, איפה?
רבותיי, אומר המזמור בתהילים, מזמור צדיק, ירו אל עבודך פועלך והדוחו על בניהם. אני מדלג וקורא רק את הקטע שנוגע אלינו, שואל לך טוב תהילים. והייתה רבקה באה עם אליעזר, כיוון שראתה אותו, את מי? את יצחק, ראתה אותו הדור, לבוש ומעוטב בציצית, ודמותו כמלאך אלוקים. אמרה רבקה, מי האיש הלזה? מי הלזה? הדור. שואל המדרש, מה זה הדור? יראה אל עבדיך פועלך, והדרך על ביניהם. מי זה? אין הדרך אלא ציצית, שנאמר הוד והדר לבשת. אז מי היה? יצחק. הבא בתור. מי לבש ציצית? יעקב אבינו. איפה יעקב? כתוב בדרשות מערך אור זרוע. וירח את ריח בגדיו, שואל המערך אור זרוע, וירח את ריח בגדיו, איזה ריח זה? גופו לא נאמר, אלא בגדיו. איזה בגדים? שקיים בהם מצווה ציציס, אומר המערך אור זרוע. וירח את ריח בגדיו, איזה ריח טוב יצא החוצה? מציצית. אז אני חוזר, שם אברהם, יצחק, יעקב. התחנה הבאה זה שבטים. מי בשבטים? יהודה. איפה יהודה? יהודה בשעה שבא לתמר, שואל אותו תמר, תן לי ערבון, מה ערבון שתיתן לי? אומרת לו, מתך, פתילך, ומה היא מבקשת עוד? היא מבקשת ממנו חותמת, מתה ופתילים. כותב היערות וש, חלק ב', מאמר ב' לזין אדר, ומצאתי במדרש, חותמך זהו תפילין, ופתילך זהו ציצית. רבותיי, באה תמר ומבקשת מיהודה את התפילין שלו ואת הציצית שלו ערבון. שואל היערות וש, מה? ויהודה הוריד את התפילין ואת הציצית לתת לתמר? שואל היערות וש. אומר היערות וש, אני מקריא מילה במילה. ונתן לה בדווקא התפילין והציצית, כי זה יהיה לה האות שלא נבעלה לנוכרי, וגם היה מן השמיים, כאילו היה חס וחלילה בעילת איסור בה, לא היה מזדמן ליהודה איסור אם הוא לבוש בציצית. למה? כי הציצית, כידוע לכולם, אותו אדם שהלך לחתום, מה עשתה הציצית? מנע אותו מן החטא. אז איך יכול להיות שיהודה הולך לתמר עם ציצית? פירוש הדבר שזה היה מעשה שאומר הקדוש ברוך הוא תלך, כי אין בזה איסור, זה מצווה. ומזה יצא כל שולשלת בית דוד, אומר כן תיתן לי ערבון את התפילין ואת הציצית שלך. אז יש לנו את יהודה. מי הבא בתור? מי? יוסף. איפה יוסף? מאיפה אתה לוקח את זה? טוב, ראיתי לפני שנים, והשבוע לא הצלחתי למצוא את זה. כתוב, ותתפסהו בבגדו. לפני שנים ראיתי את זה באחד מהקדמונים. לא מצאתי את זה, השבוע חיפשתי, לא מצאתי. אבל מצאתי את זה בספר אוי לשבת בשבתוי. ספר של האדמור משוים רעמונים, דרשות שלו לשבתות. הוא כותב שם כך, אשת פוטיפר לא מבינה איך היא מחליפה בגדים בבוקר, בערב, בבוקר, בערב, מנסה להחתיא אותו, לא הולך. אין בהיסטוריה דבר כזה, כמו שאמרה אותה מטורניטה. בחור בן 17 בארץ נחר לא חותך, יכול להיות דבר כזה? היא החליטה שיש לו בגד שמגן עליו. מה הבגד? ציציס. הלכה אמרה, אני אוריד לו את הציצית, ואז הוא יחתה. ותתפסהו בביגדוי ציציס, כך הוא אומר. ראה יוסף הצדיק שאין לו הגנה, מה הוא עשה? ברח החוצה. יוצא, על פי מה שכתוב, ותתפסהו בביגדוי, יוסף. רבותיי, אם ככה, נחזור מה שאמרנו. אברום, סליחה, שם, אברום, יצחוק, ינקב, יהודו, יוסף. בראבו. חזרנו למרגלים. ועכשיו נסגור את הכל בפינה אחת. שימו לב.
אומר הספר באר משה של האדמו"ר מאוז'רוב, וכוסף כבו התקדוש עשה האדמו"ר מלובלין. המרגלים נכנסים לארץ ישראל. בארץ ישראל יושבים שיבו עממים, וחורו ישימו יבריס לתת את ארץ הכנעני החיטי האמורי, שבע אומות יושבים שם. כותב האדמו"ר מלובלין ומקום הדברים, זה ספר שנקרא ליקוטים של הארי הקדוש בפרשת לך לך. שיבו עממים מכוונים כנגד חגת נהים. כל אומה יש לה אחיזה בצד של הסתרא אחרא בקדושה. כמו שיש חסד בקדושה, יש חסד לסתרא אחרא. כמו שיש גבורה בקדושה, יש גבורה לסתרא אחרא. כמו שיש תפארת בקדושה, יש תפארת לסתרא אחרא. חסד זה מידתו של אברהם אבינו. כנגדו בתומעה זה כנען. כנען הוא המרכז של החסד למרכבה של התומעה. שם החסד זה עריות. אומרת התורה בפרשת העריות, יש מושג בעריות שנקרא חסד הוא. בשעה שקין התחתן עם אחותו והבל התחתן עם אחותו, אז יש מושג של בניית העולם. עולם חסד ייבנה, הוא נבנה בחסד על ידי מידת העריות. הרי אסור לקחת אח ואחות, אבל זה הבנייה שהייתה אז על ידי עולם חסד ייבנה. יש חסד של תומה שנמצאת אצל כנען. רבותיי, נכנסים המרגלים לארץ ישראל, מה הם רואים? הארץ הזאת מרכז התומעה של העולם, וגם האנשים אשר ראינו בתוכה אנשי מידות, אומר התרגום יונוס בן עוזיאל, אנשי מידויס, כולם מושחתים פה, מפלצות, זה מה שיש פה, ערים גדולות, זה מה שיש פה, הכל מכוי חוסתומה. אמרו המרגלים, רבותיי, אין סיכוי שנשארר פה יהודים, אין סיכוי. אחיזה כזאת של תומעה, אין סיכוי. רבותיי, זה לא קבולה, זה רשי. אומר רשי בסוף פרשה סחרי מויס, כמעשה ארץ מצרים אשר ישבתם בה, וכעשה ארץ כנען אשר אני מביא אתכם שמה, לא תעשו. אומר רשי, אין לך מקום גרוע יותר ממצרים, ואין לך מקום גרוע יותר מכנען. יצאו ממצרים מקור התומעה, ונכנסו לכנען מקור האנשים הטמאים. אומר הקדוש ברוך הוא, תיזהרו שלא תיפלו בארץ כנען. הם נכנסים, רואים את התומעה, זהו, אין סיכוי. אילו משה רבינו היה נכנס, היה עוד סיכוי שמשה רבינו, שמנוטרל מן החומר, יצליח להתגבר עליהם. אבל בפרשה הקודמת שמענו שמה? משה מת, ומי מכניס במקומו? יהושע. יהושע, אין סיכוי בכלל שהוא יתגבר על הדבר הזה. אין סיכוי! אז מה? הם ראו דברים? הם ראו כוחות של תומאורי, אנחנו מול זה לא מתמודדים. לא מצליחים להתמודד. אומר הספר באר משה, הקדוש ברוך הוא רצה שהם ישהו שמה, ואז יראו את הקדושה של ארץ ישראל, ומקדושת האנשים שבאו לארץ ישראל, תסתלק התומעה מהארץ. איך היא תסתלק? כתוב אצל האישה השרפית, שהגיע אליה אליהו הנביא, ואז הילד שלה נהיה חולה ומת, מה היא אומרת לו? מה היא אומרת לו? באת לפה להזכיר אבוני? עד שלא באת לפה, אני היית צדיקה הכי גדולה בצרפית. באת לפה, הפכתי להיות כאחד עם, הרקת לי את הילד. פירוש הדבר, כשמעלים מגיעים אנשים צדיקים, מה זה עושה? מוריד את הכוחות של האנשים הפחות צדיקים. אם נכנסים עכשיו המרגלים הצדיקים לארץ ישראל, מה זה היה אמור לעשות? להוריד את כוחות התומה. הם במקום להבין את זה אמרו, אה, אין סיכוי פה, הכל תומה, נברח מפה. רבותיי, הם נפלו בפוטו מורגנה של היצר הרע, שתפס אותם בעיניים שלהם. ואמרו בפיהם מה שלא ראו, במה שלא ראו בעיניהם. הם אמרו בפה שלהם דברים שלא ראו בעיניים. זה הפוטו מורגנה העניין של התומה. אפשר להוריד אותה ברגע אחד ברצונו של הקדוש ברוך הוא. רבותיי,
לכן הולך הנביא ומקדים את הפה לפני העין. עם אלה הדברים סגרנו את הכל. שתי מרגלים חזרו בחזרה. מה הם אמרו? טובה הארץ מאוד מאוד. הארץ הזאת טובה. איך הם לא נפלו? מה, הם לא ראו את המרגלים? הם לא ראו את הארץ? לא ראו את התומה? לא ראו את המפלצות? לא ראו אנשי מידות? איך הם לא נפלו? רבותיי, שורה אחת בבעל הטורים, בפרשס מיקץ. האחים מגיעים למצרים, נכנסים בעשרה שערים, תופס אותם יוסף, מה המילים הראשונות שהוא אומר להם? מרגלים אתם. אתם מרגלים! אומר בעל הטורים, אמר להם יוסף, אתם מרגלים, אני לא. למה אני לא? כי הנכד שלי קוראים לו יהושע בן נון, הוא לא נפל בריגול. אתם מרגלים, אני לא. אומר לו יהודה, לא היו עבדיך מרגלים. הנציג שלך לא מרגל, גם הנציג שלי לא מרגל. מי הנציג שלי? קלב בן יפונה. אתה שלך לא ושלי לא. רבותיי, מה? לא היו עבדיך, הוא מדבר על הכלל, הוא מדבר על עצמו, הוא היה מייצג. אומר בעל הטורים, אומר, שלך לא, גם שלי לא. דברי בעל הטורים, פלא מופלא. ישבתי וחשבתי מה זכו שניים שלא נפלו. אתם יודעים מה זכו שלא נפלו? כי בשניים מתוך השבטים מצאנו שהסבים שלהם הלכו עם ציצית. מי הלך עם ציצית? יהודה ויוסף. אם יהודה הלך עם ציצית, ופתילך זה ציצית. אם יוסף הלך עם ציצית, שנאמר, ותתפסהו בבגדו, אז יש להם ציצית, והציצית מגינה על ראיתם אותו וזכרתם את כל מצוות השם. אם יש לך ציצית, אומרת התורה, ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. למה? כי יש לך ציצית, זה המשקפיים הנכונות לראות דברים בעין טובה. אם ככה יוצא ששניים לא נפלו, מי אלה? מישהו מחוברים למצוות ציצית. אם ככה נוכל בעזרת השם להבין את סופה של הפרשה, אומרת התורה, תדע לך, אתה הולך להיכנס לארץ ישראל. ארץ ישראל היא ארץ קשה, כי יושבים שם הכנענים, והכנענים מטמאים מכולם, אבל יש לך רק דבר אחד. נתתי לך מצווה ציציס, המצווה של ציצית, וראיתם אותו, וזכרתם את כל מצוות השם. תראה את הציצית, תזכור את כל המצוות, זה יגן עליך מפני העיניים שלא יתרו אותך, זה מצווה ציצית. עם אלה הדברים אומרים לנו חז"ל, הסתרא אחרא תופס אותנו בעיניים, זה הוא תופס. ולכן אומר הנביא, שהאדם שישמור על העיניים שלו, יקוים בו הפסוק, כי עין בעין יראו בשוב השם ציון, ויקוים בנו עוד השתה, עוד לפני חודש תמוז, ותחזנו עינינו בשוב חולי ציון ברחמים, ותחזנה עינינו בשובך לציון במהרה בימינו, אמן ואמן.